איך לדעת מתי בחורה רוצה שתנשק אותה? מתי זה הזמן הנכון לנשק בחורה בדייט? איך לעשות את זה ככה שלא תקבל סירוב? בוא נתחיל בדבר הכי חשוב. הסיבה העיקרית שגברים רבים מפחדים מהנשיקה הראשונה היא שהם מפחדים לקבל סירוב. אז קודם כל חשוב להסביר למה הפחד הזה לא מוצדק ואיך אפשר לעקוף אותו. כשאני רוצה לנשק בחורה בדייט, אני פשוט בוחר את הרגע שבו אני חושב שהכרתי אותה מספיק ואני בטוח שאני רוצה להמשיך איתה קשר ומנשק אותה. אם השיחה זרמה טוב, הייתה כימיה טובה ואנחנו נהננו אחד עם השנייה, רוב הסיכויים שהיא תזרום. אבל מה קורה אם היא תסרב? התשובה היא כלום. אני לא משתמש בשום טריק מיוחד כי אני דווקא רוצה לתת לה את האופציה לסרב, מהסיבה הפשוטה שהסירוב הזה לא משנה שום דבר במצב הקיים. תחשוב על זה ככה, יכול להיות שהיא רוצה אותך ויכול להיות שלא. זה שניסית לנשק אותה לא ישנה את זה. הסירוב שלה רק יסביר לך שאו שהיא לא מוכנה עדיין לנשיקה, או שהיא לא מעוניינת בך מעבר לידיד. אבל הסירוב עצמו לא משנה את המצב הקיים, הוא רק מביא לך מידע חדש על מה שהיא חושבת. אז מבחינתי ניסיון הנשיקה זה סוג של בדיקה, איפה אני עומד? מה שאתה עושה אם היא מסרבת הוא פשוט להגיד, את צודקת? זה עוד מוקדם מדי, ומעביר נושא שיחה. או שאתה יכול לצחוק על זה, למשל, ידעתי, זה בגלל שאני רוסי, או זה בגלל שיש לי שיער ארוך, או סתם תירוץ מצחיק כדי שלא ייווצר מצב מביך. חשוב שהיא תבין שאתה צוחק, כי אם זה יישמע כאילו אתה מאשים אותה, אז היא תחשוב שאתה לא יודע לקבל סירובים. המטרה היא להראות שאתה לא מתרגש מזה שהיא מסרבת לך. גבר שיודע לקבל סירוב ולהיות בסדר עם זה, הוא גבר שבחורות הרבה יותר נמשכות אליו. כי הוא יודע להפגין קור רוח במצבים שבהם אחרים היו נלחצים ואוכלים סרט, מה שגורם לבחורה לא לרצות אותם. כך שאין בעיה באמת לקבל סירוב. מבחינתי, סירוב זאת ההזדמנות שלי להראות שיש לי ביטחון עצמי מספיק גדול כדי להתמודד עם סירובים. מה שמעלה את הערך שלי בעיני הבחורה. אז איך לדעת שהיא מעוניינת בך? הדרך הכי פשוטה היא לקרוא את שפת הגוף שלה. אם היא משחקת או נוגעת בשיער תוך כדי שהיא מסתכלת עליך, אם היא שומרת איתך על קשר עין לזמן ממושך, אם היא מנסה להחיות את השיחה כשיש שתיקה, אם היא שואלת אותך הרבה שאלות אישיות עליך ומתעניינת בך, אם היא יוצרת איתך מגע אקראי, כשאתה מחבק אותה, היא לא מתרחקת ממך, וכשהיא מסתכלת לך בעיניים, הישונים של הגדלים, והיא מסתכלת עליך כמה שניות בלי להזיז את המבט. לפעמים יהיה לה גם חיוך קטן תוך כדי שהיא מסתכלת עליך, וזה סימן משיכה מובהק. שים לב שגם כשהיא מפחדת, הישונים שלה מתרחבים, כך שאם המבט שלה נראה ככה, זה לא טוב. בגדול, אם היא מראה רק שלוש סימנים מתוך מה שהקראתי כאן, אתה יכול להיות בטוח, אבל הסימן האחרון לבדו הוא מספיק. דבר נוסף, קודם כל, אם כבר יצאתם לדייט ואתם נמצאים במסגרת של דייט, אז הסיכויים שהיא תרצה נשיקה עולים פי שלוש לפחות. אבל אנחנו מדברים גם על סיטואציות שבין אתם לא בהכרח בדייט, או שלא הגדרתם את זה כדייט. חוץ משפת הגוף שדיברנו עליה למעלה, הנה כמה דברים שאתה יכול ליזום. תבדוק אם היא רוצה נשיקה ותעשה לה טיזינג תוך כדי. אתה מתקרב אליה עם הראש לאט לאט, ואז באיזשהו שלב אתה שם לה את האצבע על השפתיים ואומר, רגע, אנחנו עוד לא מוכנים לנשיקה, זה מהר מדי. ככה אתה גם עושה לה טיזינג וגם יכול לבדוק לפי תנועת הראש שלה אם היא עמדה לסרב לך או לא. אם היא עמדה לסרב לך, אז רק הראית לה שגם אתה לא לחוץ לנשק אותה עדיין. אפילו אם היא הבינה שזה החצי בצחוק, ואם היא עמדה לנשק אותך, אז עשיתי לה טיזינג ואתה תנשק אותה עוד כמה דקות. אם היא מחזיקה איתך ידיים, יש סיכוי מאוד גבוה שהיא מוכנה לנשיקה. אתה יכול פשוט לשאול אותה, את רוצה לנשק אותי? יש שלוש תשובות אפשריות. כן, ואז אתה מנשק אותה. אולי לא יודעת שתיקה מביכה וכל דבר שהוא לא כן ולא לא, אז אתה אומר, בואי נבדוק ומנסה לנשק אותה, מקסימום היא תעצור אותך. או שהיא עונה לא, ואז אתה עונה, אוקיי, כי הסתכלת עליי מוזר ונראה לי שחשבת על משהו. ואז אתה מייצר שיחה על נשיקות, מה שמוביל אותי לשלב הבא. אחת השיטות הכי טובות היא פשוט לדבר על נשיקות מתחילת הפגישה. ברגע שאתה מדבר על משהו, שניכם חושבים על זה אוטומטית. בשלב מסוים אתה יכול לדבר איתה על נשיקות הראשונות ולשאול אותה, את מנשקת טוב? לא משנה מה היא תענה, תשאל אותה, אם תנשקי אותי, איזה ציון אני אביא לך מ-1 עד 10? אם היא תגיד ציון נמוך, תגיד, וואו, את צריכה להתאמן ואתה יכול לנשק אותה. אם היא תגיד ציון גבוה, תגיד, וואלה, בואי נבדוק ואתה יכול לנשק אותה. אם היא תגיד, לא יודעת, זה תלוי בבן אדם שמתנשק איתי, תגיד, צודקת, בואי נבדוק כמה יצא לנו, ואז אתה יכול לנשק אותה. שים לב שאם היא אומרת ציון נמוך מדי, יש סיכוי שזה רמז שהיא לא ממש רוצה שתנשק אותה, אז תסתכל על שפת הגוף שלה. אם היא מסתכלת עליך וכשאתה מתקרב אליה עם הראש היא לא זזה אחורה, אז כנראה שזה בסדר לנשק אותה, במיוחד אם קודם לכן דיברתם על נשיקות. אם אתה עומד קרוב אליה ומסתכל לה בעיניים ואז על השפתיים, והיא מסתכלת עליך בחזרה, כנראה שהיא רוצה נשיקה. אם אתה לא בטוח, אתה יכול פשוט להגיד, זה ממש מפתה.
אם היא גם חושבת על נשיקה, לפי התגובה שלה אתה תבין מיד שהיא רוצה. לרוב היא פשוט תחייך, או תמשיך להסתכל עליך בעיניים מאופנטות. אם אתה רוצה לשמוע עוד טיפים טובים שיהפכו את החיים שלך לממש קלים בדייטים, כמו איך לגרום לה להימשך עליך, איך ליצור מתח מיני, איך להתנהל במערכת יחסים כדי שהיא תחזיק המון זמן, איך לגרום לבחורות להתחיל איתך ולנשק אותך בעצמן, אתה מוזמן להיכנס עכשיו לקישור שמצורף לסרטון, ושיהיה לך המון בהצלחה.